שעות דרכנו, אך בא הזמן להסתלל. אז נפרדים ממך אנחנו, מלחייך אפרסק, ולבבינו מתרסק. החיילים הולכים הולכים בדרך, שמאל ימין עוברים בעיר. החיילים זורקים זורקים לך פרח, ומול ביתך פורצים בשיר. אהבתנו אש בוערת, אהבתנו אדירה, ואם גם נמז מזכרת, זה לא נורא, זה לא נורא, נחשוב עלייך יקירה. החיילים הולכים הולכים בדרך, שמאל ימין עוברים בעיר. החיילים זורקים זורקים לך פרח, ובטח פורצים בשיר. את בלילות גנובים נחרוק את החתיכות ונענח, הרי בארוחת הבוקר את מציגות הן פני מלאך. נזכור את הסלט שלך. החיילים הולכים הולכים בדרך, שמאל ימין עוברים בעיר. החיילים זורקים זורקים לך פרח, ומול בדרך פורצים בשיר. וכששולחים אנו ידיים אל אחוריים חביבים, אל תדאגיו בינתיים, למה פנייך עצובים, התנחמי במכתבים. החיילים הולכים הולכים בדרך, שמאל ימין עוברים בעיר. החיילים זורקים זורקים לך פרח, ומול בדרך פורצים בשיר. כך נשמתנו כאן נקרעת לכל לכל הכיוונים, אך בסיכום הרי רואת כמה אנחנו נאמנים, וזה נמשך כבר שתי שנים. החיילים הולכים הולכים בדרך, שמאל ימין עוברים בעיר. החיילים זורקים זורקים. נגב את הזה קצת. לא, אבל יחשבו שהוא חכם. רק רגע, לא. תן לו, לאלתר. כן, חלוי. רגע, הלו. תהפוך לטלפון. 2. 3. 4. 5. בסדר, נכון. נורי בכלל חולה. וואו, זה מסריח! הלאה, בריצה. מדהים, מדהים. לחתות, לא להסתכל על הצבע. ולסבול. לא לצחוק. הלאה, הלאה, כהן, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף. איך? רגע. איך מתחילים? אבל אייל, אתה ישר מצלם. תתחיל כבר, מי שומח לה לא ללכת, תלכי. תגיד להם שמאל ימין, רודה, או שזה לא משנה את זה. איך הוא עכשיו? לא. עושה סיבוב, זה מה? איך הם פתאום עלו לי על הכביש? לא, נועה, ישר, תנועה את השעות. אני לא יכולה להרים את זה, די, מה זה פה טירונות? לא, נו, תעשי פה. אני לא יכולה להרים את זה. עכשיו, שירו לך את השירים, תעשי ככה, ככה. תמשיכי, תמשיכי, באותו מקום שלי יותר. רגע, תופעי לך, אמרתי. אתה לא יודע, אתה שאתה מתאמן על בוקר מיטב. לא. טוב, תזוז לי מעט. תראה, תראה. יד חשוף, טייק וואן. מה קורה? איך בא לה? איקון! צא! טל, אני לא רואה אותך. אין פה ריצה, אין פה השקעה.
אין פה השקעה לרוץ, לקפוץ לדורת העלה! לקפוץ פנימה! לקפוץ את העלה!